שלו ואני קוסמטיקאית פארה-רפואית ומאפרת מקצועית כבר יותר מ-15 שנים. בעלת 27 תעודות יוקרה של הסמכות שונות בתחום הקוסמטיקה, היופי והטיפוח בארץ ובחו"ל. בעלת בית היופי אידיאל, פסקת היופי והפינוק המלכותי. לאחר שנים של ניסיון עשיר, אני יכולה לומר בביטחון מלא, אין אישה לא יפה, כל עניין של טיפוח. בעזרת טיפולי פנים שונים, טיפולי יופי, אסתטיקה רפואית ותחזוקה יומיומית נכונה של האור, כל אחד מאיתנו יכולה למצות את היופי שלה, ולכל אחד יש הרבה מאוד מה למצות. כל התכשירים הפעילים והמקצועיים שלנו, המגוון הרחב של המכשור החדשני בטכנולוגיות המתקדמות ביותר בארץ ובעולם, מספקים את התוצאות הטובות ביותר במינימום זמן, תוך כדי בקרה מושלמת על כל פעולה. בית היופי אידיאל מציע מגוון אינסופי של טיפולי יופי, טיפולים, פינוקים, סדנאות וגם לימודים. The act of love.